אחי, לא צריך, לא ראיתי את הבוקסר, איזה טומבה אני אחי. טוב, אז מה הולך חברים, כאן דה כהן, ובסרטון שלו, מה שאנחנו בעצם הולכים לעשות זה את המפה, המאה שלבים הכי קלים שאי פעם תראו. אז כן חברים, בסרטון שלו, אני ו-OCI החלטנו לנסות את מפת הדט רן, שהיא באמת כל כך קלה, אז בגלל זה היא 100 שלבים והיא מאוד ארוכה. אז חברים, רגע לפני שמתחיל הסרטון, רציתי לבקש מכם לא לשכוח לעשות סאב, לייק ולהפעיל כפתור הפעמון, תעקבו אחרי באינסטגרם שמופיע כאן עכשיו על המסך, ובואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז יאללה, בואו נתחיל אחי, בואו נראה, שלב ראשון. רגע, דבר ראשון אחי, דבר ראשון, בואו נפתח את הלמה. מיי, זה אני הלמה. תעשו להם. יאללה, בואו נפתח אותה אחי, קישטה אחת, יא, תפתחי. אני עושה לסרג' ובוגי דה. אל תרגיתי. אוי. אחי, זה השלב עכשיו. זה השלב כאילו הקפיצה? כן. אוקיי. אני מבקש שתעבור את זה, תודה. עכשיו אתה תעביר אותי עכשיו. סבבה. תעביר אותי, אני רוצה שעכשיו אתה בא ותעביר אותי. אוקיי, עבודת צוות אחי. לא, היי. אוקיי. הלאה, בוא לגן אחי. מה זה, אשכרה שלב? אני בשוק אחי. בוא'נה, אני בשלב 5 כבר אחי, וואו. איי, יא, יא. וואו. אחי, זה לא שלבים אפילו, מה זה? או, אחי, קבל בייט. או, איזה מקצועי אני. או. הלאה, בוא לגן. שלב 6, אוקיי. זה היה הרבה מסוכן. וואי, איזה קושי אחי, אנחנו עולים ברמות הקושי. לא. נפלת, אך גם אני נפלתי. בוא נראה, הכל טוב, פסילה נאמבר 1, אנחנו סולחים. בוא נראה וקפיצה. זהו. וקפיצה. שלב 8 אחי, אני בשלב 8. אוקיי אחי, מה זה, יש פה פלטה של שבת כזאת. בוא נראה, שלב 9, אוקיי אחי. רגע, עכשיו מה פה עוברים? הנה יש פה בונסר. מה? איי, איי, מה? איך לא עברתי את זה? הצלחת? טוב אתה, מקצועי. חכה לי. רגע ו... איי איי איי! הופה, עברתי. כמעט עשית לי בלוק. עכשיו ללאנצ'פד, ואז לאנצ'פד. רגע. או, שלב 11 אחי, אני בשוק. טוב, אז יאללה, אנחנו פה בשלב 11 כבר, אולה. תשמע, לא סופר אחי. הלאה, בוא לגע. מה, הרגתי אותך, אני מסגר, אבל תודה על הקיל. בוא נראה אחי, אני עכשיו בא, קופץ מפה, קופץ לכאן. הלאה, בלגן, צ'ק פוינט וצ'ק פוינט. אוקיי. טוב, שיר, מקצועי. טוב. כן, אני אומר לך, אין לך בייטים. וואלה. הנה, קבל. ואיי. או, ראית איזה מקצועי? פשי, אחי, מגיע לי כל הכבוד. וואלה, אחי, בשלב 13 כבר... או, אחי. איפה המאה? אני רוצה להגיע לשלב 100. תראה צ'יטים אחי, אתה במצד, אתה ראית? או, טוב, בוא אתה מקצועי, אתה תאמין לי, יש לך יכולות. או, שלב 14. אופה, דרופר. דרופר, דרופר. או, אחי, בשלב 15 כבר. בוא נה, תאמין לי אחי, אנחנו ברצף, זהו. איי. יאללה, ספיד רן. מה זה, אני שומע רעש אחי של זומבים, גם אתה שומע את זה? בוא מהר, צריכים לברוח מהם. ולפה. אוי, אחי, עברתי את זה, אוקיי, רגע, איזה שלב אנחנו? אין פה שלב. לא, נראה לי, 16 או 17. אחי, הם כבר מפחדים לספור, אחי. אני שומע זומבים או משהו, מה זה? כן, גם אני שומע, אחי. איי, לא לחצי שיפט, אחי, אני בהלם. הוא כבר לא סופר את השלבים, איזה הזוי. מפה זה כבר לא סופר את השלבים? נראה לי, תסתכל, אין מספרים. אולי כל זה שלב אחד. יכול להיות. גם פה אין מספר, אוקיי, אז... חבר'ה, אנחנו רצים לעבר היעד. רצים לעבר המאה. אחי, שתינו נפלנו, אחי. בינתיים. או, אחי, בדיוק באותה שנייה עברנו. אחי, אני עוקף אותך ו... רגע. או, אוקיי. לא יודע איזה שלב אנחנו, אחי, אבל זורם. כן, אוהב, כאלה זה כיף. אוקיי, גם אני אוהב את זה. איי, יש שם פנייה. פה יש פנייה. פה להמשיך, פה שמאלה, אוקיי, עברתי, הנה. שלב 22, אחי, מפה הם חוזרים לספור, אחי, לא יודע מה יש להם. די קפצנו, אחי, בדרך. כן, אחי. איי! למה אתה מפיל אותי? אוי! אוקיי, עשיתי בייט. אוי! אוקיי. לא! איי! לא! אוקיי, אחי, גם פה הם הפסיקו לספור, נראה לי זה שלב מספר 23. רגע, מה עכשיו? איי! ולקפוץ. או, אחי, הנה עוד אימפולס. עכשיו יש שתי אימפולסים, רגע, לאן צריך? אוקיי, עכשיו זה דאבל אימפולס. עד שיוצא אימפולס. איי, אחי, אני לא טוב בדאבל אימפולס, מה זה? רגע, אחי. דאבל אימפולס, אוי, לא. כן, דאבל אימפולס זה קצת קשה יותר.
או, צ'קפוינט. אז אשכרה השלב. כן, תנסה לעבור את זה בדאבל אימפולס. טוב. אתה רואה זה? אה! הפלת אותי יד למטה. בוא נראה, ולקפוץ. היי, אחי! ולקפוץ. אוי, לא, לא. אוקיי, אני עובר את זה, עברתי, אחי, עברתי, לא יודע, אחי, נצמדתי לקרח ועשיתי דאבל אימפול. או, אחי, עכשיו זה דרופר, בוא אליי, וטוב, טוב, לא, אחי, ראיתי אותך נופל, אחי, ראיתי אותך, טוב, אני ממשיך פה את הדרופר, אחי, ויש לי פה דרופר, איי, לכאן, עכשיו, או, אוקיי, עברתי את הדרופר, אחי, עברתי עוד שלב. איי, רגע, לא, איי. מה, אחי, איך עוברים את השלב הזה? אני בשוק, אי אפשר לעבור את השלב הזה. יש לי למה... הנה, לא משנה, יש פה באונסר, אחי, לא צריך, לא ראיתי את הבאונסר, איזה טומבה אני, אחי. תראה פה, סתכל אחי מעליך, תסתובב, לא ראיתי את זה, אחי, מילה לא ראיתי את זה. אומייגד, אחי, מה זה הדברים הקטנים? זה הורג אותנו, הנה, אם אתה דורך על זה, אם אתה דורך על זה, זה הורג אותך. אוקיי, מפה לפה, ותגיד איזה שלב אנחנו, נראה לי אנחנו ב-30 או משהו. רגע, בזהירות. תקופף. איי, אוקיי, עברתי גם. בוא נראה אחי, תן לי קרח, גיב מי קרח, ולרוץ. אוי, זהו, אחי, זה הכי קלטתי. ולקחתי קרח, ולקפוץ. איי, בוא. לא, עשיתי לך, בואי, פחדתי. כמעט הטראפ הרגה אותי, אחי. אוקיי, זה נראה לי שלב כיף, אחי. רגע, מפה לאן? לפה. אוקיי. מה? אוקיי. אחי כבר, השלב עבר טעות, אחי. רגע, הנה גם אני, מה? רגע, אתה גם עושה שלב עבר. אחי, מה זה שתי שלבים במכה. אוקיי, ו... איי. אוקיי. איך לומד את זה? לא יודע, אחי, אני אקר. רגע, ולפה. אוקיי, ולפה. ואני פה לפה. אוקיי, עכשיו לזה בית, אוקיי. וצ'ק פוינט, על הבלגן. ולעמוד פה על הקצה. אוקיי, עשיתי זה בית, ולעמוד פה על הקצה. אוקיי, עשיתי זה גם בית, אוקיי, עברתי. עכשיו מפה לכאן. עכשיו מפה לכאן. איי! תאמינו לי, אני אעבור את זה, חבר'ה, אני סומך עליי. ו-OCI בא אליי עכשיו. לא! אחי, אני אעשה לך בית לאחרון, אבל רגע, אחי, אני חייב... או, אחי, אני חייב לעבור את זה, תשמע. בשלב הבא אתה פשוט צריך ללכת על המקלות. יש לך מקל, אתה צריך לקפוץ עליו. אוקיי, אחי, זה בסטרייף, אוקיי, הבנתי, חוברנו את זה. עברתי, אוקיי, זה לא לחץ לי, אחי, עברתי את השני, ואז זה לא עבר לי. טוב. יש, עברתי. טוב, יש, עברתי גם. טוב, על הבלגן, אחי. מה זה, עכשיו יש לנו פה כזה דבר, כזה חמודי. רגע. איי. או, הרגתי אותך, אחי, קיבלתי עליך קיל. רגע. אני עובר את זה, אחי, אני עובר את זה, מילה. איי, צ'ק פוינט. יש, אחי. מה זה אחי? זה מעביר אותי עוד שלב, רגע. ואיי, כמעט עברתי עוד שלב כבר. אני בינתיים קופץ לכאן. אוקיי. יש, סיימתי. או, תראה, זה קלים ממש. או, זה קליט ממש קל. רגע, ולכאן. לכאן. איי. לא, אני גם עדיתי. שמע אחי, אני כרגע מוביל, לא יודע מה איתך, אני כל שלב מסיים לפניך. שמע אחי, אתה עושה את החרוץ? וואלה לא אחי, רק אומר לפרוטוקול. כאן, איי. אפשר לחזור לרצפה? הצלחתי. עברת? כן. אוקיי, טוב, אתה, רגע. עכשיו אני פה, רגע, אני פה שוב פעם. אוקיי, ועברתי גם. איי, לא! לא, לא מאמין לך, תעשה לי איזה בית. לא! הנה. לא. איי, אוקיי, נחלתי פה לפני זה. אוקיי, תודה רבה אחי, בזכותך אני עובר עוד שלב. שלב 40 אחי, אנחנו בשלב 40. באמת? כן, תראה, רשום פה 40. בוא נה אחי, אנחנו מתקתקים שלבים. או, דרופר, זה לא דרופר. זה שוב פעם הדבר הכיף הזה, רגע, אוקיי. זה יש לך פנייה ואז יש לך לקפוץ. טוב, ראיתי, עברת את זה. תקשיב, תקפוץ מעלה להורדת מהירות, ואז אתה יכול לשמור את המהירות בשבילך. אוקיי, בוא נראה. תקפוץ מעלה זה בסוף? כן, נחית על מהירות. אוקיי, אבל גם ככה אנחנו מתים. זה לא נראה לי עוזר כל כך, אבל זה לא משנה, השלב הזה נראה לי ממש קל. בוא נראה ולהצמד פה. אוקיי. רגע.
איי, לא. תודה אחי, מעריך, מעריך. לא, עכשיו אתה עוזר לי אחי, יחס גורר יחס. עזרה גוררת עזרה. אחי, טימוורק, זה דרימוורק. וואלה אחי, אנחנו טימוורק. או לא, תודה רבה. מה? איפה בזה התלומדתי, אבל בסדר. אוקיי, עכשיו יש לנו זה, רגע בזהירות, זה הורג נראה לי.